בגיל 9 זהו את הכישרון שלי בכדורגל, ושלחו אותי לשחק בקבוצה שכולם יהודים שם. ורק אז התחלתי להבין שאני קצת שונה עם כל האחרים. הילדים היהודים בקבוצה שלי מן הסתם לא קיבלו איתי כל כך טוב. כשאתה בתור ילד שרוצה לשחק כדורגל, ופתאום באים ואומרים לו חתיכת ערבי. זה רגע מאכזב, רגע קשה. היו הרגעים גם שאולי אמרתי בוא נוותר על כדורגל. אחרי שהתקבלתי להפועל תל אביב, רק אז התחלתי להבין שבכל שאני שומע את הקללות האלה ואת הצעקות, זה מדרבן אותי יותר. והתרופה הכי טובה זה לתת שער. עכשיו אני מבין שלהיות אחר זה בסדר, כי בסופו של דבר, האחר הוא אני. בשיתוף משרד החינוך.